אני לי, אני צלמת יהודית. אני בדרך כלל עובדת על נושאים חברתיים ונושאים שמכעיסים אותי דרך עבודה צילומית. מה שאני אראה לכם היום זה בעצם סדרה של תמונות שאני עובדת עליה בשנה האחרונה. אנחנו נתחיל, אני אכבה את האור, אנחנו נראה את הסדרה, אני אתחיל לדבר תוך כדי כך, בסדר? אפשר לכבות את האור? יופי. התמונות האלו צולמו בשתי זירות בעצם. אחת זה הדירות, החדרים, לסדרה קוראים חדרים. חדרים באזור התחנה המרכזית בתל אביב, וחלק מהתמונות צולמו בדירות דיסקרטיות, מה שנקרא, שזה ברחבי גוש דן, גם בראשון, גם בעוד מקומות, שבדרך כלל מתהדרים בשמות כמו ספא, בודי מסאז' וכו'. אני כבר 3 שנים מסתובבת, 3.5 שנים מסתובבת בחדרים של נשים במעגל הזנות, מדברת עם הרבה נשים, ובשנה האחרונה התחלתי לצלם את החדרים עצמם. זה לדוגמה תמונה מדירה דיסקרטית, אתם רואים את כל הסממנים של חדר טיפולי, של ספא. זה חדר דוגמה מהתחנה המרכזית. כמו שאתם רואים, החדרים גם מאוד שונים. חלק מהנשים גם גרות באזור התחנה המרכזית, יותר גרות בחדרים. מעט, אבל יש כאלה. ויש בהם הרבה יותר סממנים אישיים. יש גם היררכיה מאוד גדולה בין שתי הזירות האלה. אנשים שעובדות בדירות דיסקרטיות בדרך כלל עובדות בצורה של משמרות. הן רואות עצמם במקום אחר מזנות רחוב או מאנשים שעובדות בתחנה מרכזית. מצד שני, השנים שאני מכירה, כשאני עובדת בשטח, אני חושבת שדווקא אפקט השליטה על המצב והבחירה לכאורה, לא ניכנס בכלל לשעות הבחירה, למה אני שמה, דווקא בדירות הדיסקרטיות שהן לכאורה יותר upper class, יש לנשים לדעתי הרבה פחות שליטה על מי נכנס, הן נכנסות איתם לזמנים ארוכים יותר, רן ציין את זה בפאנל הקודם, ודווקא בדירות המאופשות, בחדרים המאופשים לכאורה בתחנה המרכזית, הם אדון של עצמם, הם מנהלות עצמם, הרבה פעמים יכולות להחזיק שומר, לשלם לשומר מכספם בחוץ, הם מחליטות 200 באות, 200 הולכות, וזה באמת עניין שנמשך כמה דקות ולא יותר מזה. החדרים האלה, במיוחד החדר הזה, התמונה הזאת, יש בדירות הדיסקרטיות הרבה מאוד פן בעיניי של אשליה. יש פה עיצוב יפני לכאורה, זה נראה מאוד מפתה לכאורה, אבל יש כל הזמן גם בתמונות, שימו לב לסימנים. תמיד יש מגבת, גם במקומות של בודי מסאז' וספא. אני לא יודעת כמה מכם יצא לכם אי פעם להסתובב במקומות האלה. אני חושבת שזה נראה שונה מהאשליה שיש לנו בראש, איך החדרים האלה נראים. האם זה מפתה? האם זה הפנטזיה שלנו? לדעתי לא, ולכן התחלתי לצלם את זה. זה דוגמה חדר של אישה בזנות באזור התחנה המרכזית שהיא די גרה בחדר רוב הזמן. והחדרים בדרך כלל מאוד קטנים. זה ממכון סטרפטיז באזור הבורסה. ועוד פעם, שימו לב, יש סימנים, יש את הנייר טואלט, יש את המגבת על הספות, ובעיניי זה עובר כחוט השני בכל הסדרה, גם אלה שהם לכאורה לא מקומות של סקס, קל מאוד להבין שכן מתקיים בהם סקס. לפרויקט הזה הגעתי בכלל התחלתי להתנדב לפני 3.5 שנים במרפאה הניידת של מרפאת לוינסקי. חזרתי לארץ אחרי הרבה שנים שלא חייתי פה, לא עבדתי פה, הרגשתי מאוד מנותקת ממה שקורה בארץ מבחינה חברתית, ומצאתי את עצמי מתגלגלת למרפאה. למה את צוחקת? נדעת להתחבר. כן. ונשארתי שם, אני מתנדבת שם כבר 3.5 שנים, אבל כשנכנסתי לעולם הזה, חיפשתי דרך כצלמת, איך אני רוצה לבטא את זה בצורה ויזואלית. ו3 שנים הסתובבתי, דיברתי עם נשים,
אני מתנדבת עוד פעם בשבועיים, והבנתי שאני לא מעוניינת לחשוף אותם, שאין לי שום אינטרס לחשוף אותם, שיש בזה אקט של ניצול, שיש בזה הרבה מאוד בעייתיות. לדוגמה, במרפאה הניידת יש מתנדבת אחת שעובדת איתי, שהיא באה מהעולם הזה, היא כבר לא שם הרבה שנים, אבל היא הייתה משתמשת והייתה דרת רחוב והייתה עובדת בזנות, ועדיין עד היום רודפת אחרי התמונה שצילם אותה אחד מהצילמים יותר מפורסמים בארץ, ואני לא אנקוב בשמות, שגם היום שיש לה חיים אחרים, היא במקום אחר, התמונה שם, התמונה קיימת, לעולם היא תהיה קיימת. ובעיניי היה לי ברור מאוד מההתחלה שאין מקום שאני בכלל מצלמת נשים, את הנשים עצמם. ומצד שני גם לא ללכת למה שדובר בפאנל הראשון, של ההחפצה של לצלם אותם רק עם כובע ורק שתראו את החזה בחוץ או את הרגליים, זה גם לא עניין אותי. ולפני שנה שמצאתי את עצמי יושבת באחת מהדירות הדיסקרטיות על מיטה של אחת מהאנשים שעובדת שם, ומדברת איתי, ובדירה נכנסים ויוצאים גברים כל הזמן, פתאום, ואני רגילה לזה כבר, זו דירה שאני כבר עובדת בתוכה הרבה שנים, ופתאום הסתכלתי על עצמי על הסיטואציה הזאת מהצד, מלמעלה, והרגשתי שאני נמצאת בזירת פשע. בתחושה שלי, בהבנה שלי, הרגשתי שאני נמצאת במקום שהוא בעצם זירת פשע. ואז ירד לי הסימון מה אני רוצה לצלם. והתחלתי לצלם רק את החדרים עצמם. זה צילום מאוד שקט, הוא לא קורה בו כלום, אתם גם לא רואים אף אחד. זה צילום של החדר עצמו, אבל בעיניי הוא משאיר גם הרבה מאוד מקום לדמיין או לחשוב מה קורה שם, ואני לא בטוחה שצריך לראות את מי שנמצאת שם. יש לנו גם הרבה פעמים נטייה מעבר למצצנות, ואני גדולה במצצנות כי אני צלמת, באה עם התחום, אבל גם צלמים שמצלמים נשים שהן כן חשופות, יש בזה אקזוטיזציה של שוליים, של האחר, וזה קצת לצפות, לדעתי, עוד פעם, ראיתי מעט מאוד עבודות שמצולמות נשים בזנות שהן חשופות ורואים את הפנים, אבל זה קצת לצלם גן חיות בצורה מסוימת. זה נותן לנו, הצופים, להסתכל למקום שאסור לנו, ולהסתכל על מישהו בעיניים שהוא לא אחד מאיתנו. אני לא יודעת איך להסביר את זה במילים אחרות. ובעיניי לצלם את החללים שבהם קורים, זה מה שקורה בהם, התעשייה מתנהלת בהם, זה היה בעיניי דרך לפתור את הדילמות המוסריות, ולתת כן לאנשים מבט פנימה. אני אומרת עוד פעם, לדעתי, בעיניי זה שובר מאוד פנטזיה של איך הייתי מדמיינת חדרים של מקום שאמור לפתות אותי לבוא אליו ולהזדהן בו, סליחה על הבוטות. מה זה? חשבתי שמישהו אמר משהו. את האמת? סיימתי? זה בסדר? מצוין. אפשר להוסיף, זה גם מייצר איזושהי תחושה שהחדרים נשארים, זאת אומרת שגם אם אנשים עוברות או יוצאות או חוזרות או מתות או משהו קורה להם ואנשים עוברות, החדרים נשארים, זאת אומרת, כן, המוסד הזה נשאר, ואני חושבת שבמובן הזה זה מאוד, יש לו אמירה מאוד מאוד חזקה, אין כמו אקט אומנותי טוב כדי להמחיש יש גם כאלה פחות טובים, יהיה לנו הרבה זמן לדיון. אני... טוב, אני אגיד כמה דברים באמת מאיפה אני באה, כי זה באמת הנוכחות שלי כאן בכנס הזה היא נראתה לי מראש ונראית לי ככל שאני נמצאת כאן עוד יותר פחות מובנת מאליה. אני עובדת בסנגוריה הציבורית. עיקר העבודה של הסנגוריה הציבורית זה לייצג, זה גוף של משרד המשפטים, ועיקר העבודה שלו זה לייצג נאשמים, חשודים, נאשמים, אסירים, לאורך כל ההליך הפלילי. אנחנו באופן מובהק מייצגים את חלק גדול מהרעים. תודה.
חלק אחר, לא, בסדר. חלק אחר מהעבודה שהסנגוריה עושה כגוף של משרד המשפטים זה ניסיון להיות מעורבים יותר ויותר בהליכי חקיקה פלילית בישראל, מתוך תפיסה שאומרת התפקיד הדי מתסכל של סנגור בבתי המשפט, שבשביל להיות סנגור טוב אתה חייב לדעת להפסיד הרבה, כי אתה מייצג את הרעים. אז התפקיד הזה, הניסיון לעשות השפעה אמיתית על העולם הפלילי דרך בתי המשפט הוא מסע מאוד סיזיפי וקשה. ואחד הדברים שאנחנו כן למדנו לעשות, אני חושבת בהצלחה הגדולה יחסית, זה לנסות להשפיע על מערכת המשפט דווקא מלמעלה מהתחום של חקיקה. עכשיו בהקשר הזה אנחנו, בהיותנו גוף של משרד המשפטים, אנחנו יושבים הרבה פעמים בכל מיני ועדות בין משרדיות, צוותי חשיבה להכנת חוקים או לתגובה על חוקים מצד אחד. מצד שני יש לנו מעמד מאוד מיוחד בהליכי חקיקה, כי גם כשכבר יש הצעת חוק שבעצם הממשלה מאשרת אותה, ועדת השרים מאשרת אותה והיא מגיעה לדיונים בכנסת, אז כל הגופים הממשלתיים מחויבים על פי התקשיר להתיישר עם ההחלטה של ועדת השרים, כי השרים הם אלה שהם קובעים את המדיניות. סנגוריה ציבורית יש מעמד מיוחד שהוא התפתח די בנוהג, כשאנחנו יושבים בוועדות הכנסת ומביעים עמדה סנגוריאלית עצמאית. ואנחנו מבטאים השקפת עולם שהיא בעיקרה השקפת עולם סנגוריאלית, הומניסטית, שבגדול יש לה, תכף נגיע גם לנושא שאנחנו מדברים, אבל זה חשוב, בגדול יש לה שני קווים עיקריים. אחד זה הרעיון שצריך לא להרחיב כל הזמן את הכוחות השלטוניים, אלא לצמצם אותם, להיזהר בהענקת סמכויות, חקיקת חוקים חדשים, שימוש בענישה פלילית קשה, כאילו כל הזמן להיות איזה גורם שיבוא וידבר על המחיר שיש בהרחבת הסמכויות השלטוניות. ואתוס אחר שאנחנו ככה מאוד מאוד מקדמים, שקשור לעולם הפלילי, זה הרעיון שיש למדינה חובה ולמעשה גם אינטרס להגיב לעבריינות ולפשיעה בעוד דרכים חוץ מלהעניש עבריינים, ובטח בעוד דרכים להכניס אותם לכלא, ולכן מדברים הרבה על חלופות להליך הפלילי, על שיקום עבריינים בשלבים השונים, וזה שני האתוסים המרכזיים. עכשיו אני בשנים האחרונות מרכזת את העבודה הזאת בסנגוריה הציבורית, כל עבודת החקיקה, ומתוך הדבר הזה התגלגלתי לעסוק גם בנושא של נשים או אנשים בזנות, אגב חוק הפללת לקוחות. ואני אומרת את זה כי באמת אני הקשבתי רב קשב ורוב הדוברים, זה אנשים שהם מאוד קרובים, כל מיני זוויות וכל מיני שיקולים, אבל מאוד קרובים לעיסוק לנשים, בעיקר לנשים בזנות, ואני באופן מובהק עומדת מבחוץ. הקרבה הכי גדולה שהייתה לי לנשים בזנות זה בהתחלת הקריירה שלי כעורכת דין פלילית יצא לי לייצג מדי פעם גם נשים בזנות שהסתבכו בעבירות סמים או בכל מיני עבירות אחרות, לא בגלל הזנות, אבל אני לא באה, אני באה מהשטח כשטח של חקיקה, אני בוודאי לא באה כמישהי שיכולה לדבר ולהעיד על מצבם של נשים בזנות, ואני לכן גם מגיעה לדיון הזה, ובכלל זה דיון מאוד מאוד אמוציונלי, וזה כבר, מי שהקשיב ראה את זה כאן, כל הזוויות שלו, לפחות בתחום הזה של זנות, אני באה לדיון קצת ממבט מרוחק, מתבונן, פחות אמוציונלי, ומאוד מקשיב, ואני יכולה להגיד שזה דיון מרתק, זאת אומרת, זה דיון על חקיקה, שיש לו כל מיני, הוא מתקיים בכל מיני זירות, זה דיון מרתק, ויש לו נטייה לצבוע את עצמו בצבעים מאוד מוחלטים ומאוד חזקים, אבל עם התפתחות הדיון, זאת אומרת, בשנים שבהם הדיון מתקדם, זה הופך להיות מאוד ברור שיש המון קולות. יש המון קולות באקדמיה, ויש המון קולות בשטח, ויש המון קולות של נשים שעוסקות בזנות. ולאט לאט זה לקח זמן, זה לקח ככה, זה היה כמו מין מעיין מתגבר כזה, לאט לאט גם בדיוני החקיקה, בין אם הם מתנהלים בכנסת ובין אם הם מתנהלים בצוותים אחרים, הריבוי הקולות האלה הלך וגדל, באמת הפך את זה להיות מרתק, ומרתק לראות מי אומר ואיך אומר,
ולמי מקשיבים, המפגש בין אידיאולוגיה למשפט, המפגש בין אידיאולוגיה למחקר, המפגש בין שיח מקצועי לביטוי אותנטי, המון דברים מאוד מעניינים מתרכזים לתוך הסוגיה הזאת של הפללת הלקוח או לא. עכשיו נלך ככה צעד לתוך הנושא. נראה לי שיש לי שני תפקידים, אחד אולי באמת להגיד מה ההסדר, זאת אומרת למי שלא יודע להכניס את מה אומרת הצעת החוק להפליל לקוחות, לדבר קצת על השלבים שההצעה עברה, אחר כך אני אציג בקצרה את עמדת הסנגוריה הציבורית, חלקים ממנה, לא את כולה, אפשר בקלות לאתר אותה באינטרנט מי שרוצה ירצה להתעמק בה, ואולי ככה לסגור שוב במבט רחב של מה הדיון הזה להבנתי בתובנות שלי עושה מבחינה חברתית. אז ההסדר, הצעת החוק היא הצעת חוק פרטית שנדמה לי נכתבה בזמנו על ידי נעמי לבנקרון, הוגשה בהתחלה לפני כבר בכנסת הקודמת על ידי חברת הכנסת זהבה גלאון, ואחר כך בכנסת הקודמת לקחה אותה חברת הכנסת אורית זוארץ והשקיעה בה הרבה מאוד משאבים לקדם אותה. הרעיון הבסיסי זה בוודאי לא לבטל את הזנות, אומרים בצדק, שום חקיקה פלילית לא מבטלת את המעשה שאותו היא אוסרת, אולי היה טוב אם הייתה יכולה לעשות את זה, אבל אולי לצמצם את תופעת הזנות, אבל בעיקר לבטא את ההסתייגות החברתית מפני המאפיינים האמיתיים של תופעת הזנות, שהם, לפי העמדה שתומכת בהצעת החוק, ניצול, מצוקה, פגיעה בכבודן של נשים, שעבוד, כפייה, עבדות מינית, והטענה הבסיסית שזה סיפור של להגדיר נכון את התופעה, כי אם ניתן לה את השם הנכון, נקרא לה בשם שלה, נקרא לה עבדות מינית, אז זה יהיה ברור לכל אדם בעל מצפון שצריך להפליל, להפסיק, כאילו לבטא את שאט הנפש החברתית מפני התופעה ולתמוך בהצעת החוק. זה התכלית. איך עושים את זה? הרעיון הוא שמאחר שהנשים בזנות נתפסות כקורבנות, עכשיו נאמרה כבר כמה פעמים, אבל זה גם, זה אחת ההבחנות הברורות, זה העניין של טרמינולוגיה, אנחנו לא אומרים זנות, באמת שהיחידים בדיוני חקיקה שאומרים זונה או זונות זה נשים שעוסקות בזנות, יש לי זכירה כבר הזונה סגי שהייתה אוהבת להגיד אני הזונה סגי, ואז כולם היו ככה קצת מרגישים לא נוח, אבל וגם לא כל כך אומרים עוסקות בזנות, כי עוסקות בזנות ישר מבטא כאילו מדובר בעיסוק, והרי הרעיון הוא שלא מדובר בעיסוק, מדובר בעבדות, אז מדברים על נשים או אנשים בזנות, שזה כאילו מבטא מצב של קורבנות. אז הצעת החוק מניחה את הדבר הזה, מניחה את המצב של קורבנות, ולכן החוק לא מבקש לאסור את ההתנהגות של הקורבנות בסיפור הזה, אלא את ההתנהגות של המקרבנים, ולמעשה קובע עבירה פלילית, איסור על צריכת הזנות, שהעונש המקסימלי בצידה הוא 6 חודשי מאסר, זה לא מהעבירות החמורות שהמחוקק קובע, אבל זה יותר מעבירות מסוג חץ, זאת אומרת, זה כן רמה אמצעית של חומרת עבירות. אחרי הצעת החוק יש לה עוד 2 הסדרים שצריך לראות אותם, אחד זה הסדר פיצויי שלקוח מחוק של איסורי סחר בבני אדם, שבעצם מחייב את בית המשפט, לא מחייב, הוא מנחה את בית המשפט להטיל פיצוי למי שנקרא הניזוק, ההנחה היא שזה כמובן מי שעוסק בזנות, להטיל פיצוי על הניזוק בצורה כזאת שאומר לבית המשפט, שאם החלטת לא להטיל פיצוי, אתה צריך לנמק את ההחלטה שלך, זאת אומרת, הכלל הוא תטיל גם פיצוי כספי. וההסדר השני שהוא הסדר מעניין ומאוד חריג יחסית לחוקים אחרים, זה סעיף שאומר שבהרשעה הראשונה של אדם, והאמת שאפילו בפעם הראשונה שהוא נתפס, לפני שבכלל יגישו נגדו כתב אישום, יש איזה מין דרך של סוג של, חנינה זה לא המילה הטובה, אבל יש איזה מין גטווי כזה מההליך הפלילי, שהוא מה שמכונה ג'ון סקול, שהוא בעצם שליחתו של אדם לתוכנית טיפול, ואם הוא ילך לתוכנית הטיפול וימלא אותה ויסיים אותה כנדרש, לא מוגדר בדיוק מה זה הדבר הזה, אבל אם הוא יעשה את זה אז יוותרו לו על הפעם הראשונה. הפעם הבאה כבר לא יוותרו לו, אבל הפעם הראשונה יוותרו לו. בדברי ההסבר להצעה
הם מעניינים, והם כאילו מעניינים כי צריך להקשיב להם ולראות איזה סוג של אינטרסים נוספים. הם מבהירים מה זה אותה תוכנית טיפול, הם אומרים, התוכנית תכלול תכנים שונים בתחום בריאות הציבור, החוק והמשפט, וכן הרצאות של נשים שעסקו בעברן בזנות ושל גורמים נוספים. התוכנית תופעל בידי ארגונים לא ממשלתיים בשיתוף משרד הרווחה. נחזור על זה אחר כך, אבל זה מה שאומרים דברי הסבר. ככל שאני מכירה מאוד מאוד חריג, גם האמירה מי, לא שדברי ההסבר הם מחייבים, אבל גם ההנחה מי יפעיל את התוכנית הזאת ומה היא מכניסה פנימה. עכשיו, הצעת החוק היא ממש לא מתייחסים אליה בקלות דעת, מתייחסים אליה מאוד מאוד ברצינות, והיא הובילה למעשה לשני סוגים של, או שני צוותים של דיונים, שני צוותים נפרדים. אחד, זה דיונים בוועדה למעמד האישה, שאורית זוארץ עמדה בראשה, נעשתה הרבה מאוד דיונים, מאוד אינטנסיביים בכלל, על סחר בנשים ועל מצב של זנות ועל הצעת החוק. חלק גדול מהאנשים שעוסקים בתחום הזה בזמן כזה או אחר הגיעו לדיונים האלה, גם מהאקדמיה, גם מארגונים, חברי וחברות כנסת, וגם נשים שיצאו מזנות, ובאיזשהו שלב התחילו גם להגיע לאט לאט נשים שנמצאות בזנות. הפורום הנוסף זה פורום שמינתה ועדת השרים, כשזה הגיע שלב החקיקה הראשון, זה השאלה מה הממשלה חושבת על החוק, וזה מגיע לוועדת שרים. אז לפני שהחליטה, היא מינתה פורום בראשותה של עורכת דין רחל גרשוני, שהתואר הרשמי שלה דאז הייתה מתאמת משרדית בנושא המאבק בסחר בבני אדם. עוד פעם, אחד הדמויות, לדעתי הייתה צריכה להיות כאן ולא אני, בכלל פעולה, בוודאי אחת הדמויות המרכזיות בארץ שעושה פעולה לגבי סחר בבני אדם וסחר בנשים, והשתתפו בצוות הזה הרבה מאוד גורמים ממשלתיים, משטרה, פרקליטות, שירות מבחן, משרד הרווחה, נציגי היועמ"ש של ייעוץ וחקיקה, תביעות משטרה, סנגוריה ציבורית, והתקיימו שתי סדרות של דיונים והוזמנו עשרות אנשים, די תמונת מראה של הדיונים שהיו בכנסת. מה שחשוב להגיד, חשוב לדעת, זה שבסוף הסדרה של הדיונים של הצוות הבין-משרדי, היה סיכום של הדיונים והייתה מין סוג של הצבעה, שכל נציג אמר מה העמדה של הגוף שאותו הוא מייצג, האם הוא בעד או נגד הצעת החוק, ונדמה לי, אני רציתי לבדוק את זה, אבל אני כמעט בטוחה שהייתה התנגדות מקיר לקיר להצעת החוק. מכל מיני שיקולים, זה לא ההתנגדות של הסנגוריה הציבורית, זה גם ההתנגדות של המשטרה אמרה יותר שיקולים תקציביים, והיו שיקולים של משרד הרווחה, היו הצעות לפתרונות ביניים, אבל להצעת החוק כפי שהיא, הייתה התנגדות מקיר לקיר. הגורם היחיד שלא התנגד להצעה זה בעצם הגוף שרחל גרשוני עומדת בראשו, יו"ר הצוות, והיא כתבה שני מסמכים. אחד, היא כתבה את התיאור של מה שהיה ואת העובדה שהצוות מתנגד, אבל אחר כך היא כתבה מסמך נוסף של העמדה שלה בעצם, של הגוף שהיא עומדת בראשו, והיא המליצה לוועדת השרים לקדם. היא כתבה שיש בעיות עם הצעת החוק, לא ברור שהציבור הישראלי בשל לקבל אותו, אבל היא המליצה לקדם את החוק לשלב הבא, בעיקר כדי להמשיך לקדם את הדיון הציבורי. זה, עכשיו, עברה, בכנסת הקודמת היא עברה ועדת שרים, אבל עכשיו הייתה אמורה להתחיל דיונים של ועדת החוקה, אבל בעצם כרגע מתאפסים, וכאילו ההליך מתאפס, צריך להכריז רציפות. אבל ההנחה, מאחר וועדת שרים הצביעה על הצעת החוק פה אחד, נדמה לי, אז סביר להניח שכן תגיע לכנסת. האמת שאני, יש לי די הרבה דברים לנסות להגיד מה העמדה של הסנגוריה, אבל אני באמת חושבת שזה, מכל הדיונים כאן זה הכי פחות חשוב. מה? לא, השרים דווקא הצביעו בעד, בניגוד לצוותים המקצועיים, כשזה הגיע לוועדת השרים, השרים הצביעו בעד, הצעת החוק עברה לשלב הבא. לא היו כמו שהיא. כמובן שהיא נתונה לדיונים אחר כך, היא משתנה בדיונים בוועדות, זה אמור להגיע היה ויכוח גדול אם זה יגיע לוועדת החוקה או זה יגיע לוועדה של אורית זוארץ, זה הונח על שולחנה של ועדת החוקה ולמעשה לא התקיים שום דיון בהמשך.
אני רוצה לוותר על השאלה למה הסנגוריה התנגדה. באמת יש מסמך, כמה נוסחים של מסמכים, אפשר למצוא אותם, יש די הרבה דיונים, אבל דווקא לקחת את הדיון הרחב יותר, שהוא כן מתחבר לדברים שנאמרו בפאנלים קודמים, ולהגיד מה בעיניי עיקר הבעיה. זה כאילו נכנס תחת הכותרת עודף קרימינליזציה, אבל זה יותר רחב מזה. אני חושבת שיש סיפור תקציבי, זאת אומרת, שותף של כל הצעת חוק או כל יוזמה חברתית בישראל זה משרד האוצר. ובניגוד רן שהיה כאן קודם שאמר שמה שמשחק זה השאלה האם השרים רואים את הילדים שלהם שיזוקו מסמים ולא רואים את הילדים שלהם יהפכו להיות לזונות. אני חושבת שהסיפור האמיתי של השותף התקציבי הוא סיפור אחר, הוא סיפור שבו כל ניסיון לקדם משהו שקשור לשיח של רווחה, וזה לא משנה אם הרווחה זה טיפול באסירים או טיפול באנשים בזנות, זה ישר הצעות חוק שיש להם סעיף תקציבי, והסעיפים התקציביים האלה תמיד מנופחים מאוד, כי כשבא משרד הרווחה ואומר אני אצטרך 3 תקנים לטפל במשהו, אז הוא אומר רגע אבל חסרים לי כבר 20 תקנים, אז אני אבקש 10 תקנים, אני אקבל 7 תקנים, וכל גוף עושה את השיקולים האלה, והתקציבים האלה הולכים ומתנפחים, וזה נורא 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 קשה להשיג בארץ לובי שיתמוך בהצעות חוק שיש להם סעיפים תקציביים. הצעות חוק שאין להם סעיפים תקציביים באופן פלא, שהן לא עולות כסף, זה הצעות חוק שמגדירות חוקים פליליים. הצעת החוק להפללת לקוחות, אין לה סעיף תקציבי. אין בעיה, כל מה שצריך זה שהמחוקק יגיד, אני באמת לא אוהב את התופעה הזאת של זנות, והדרך הזולה לטפל בזה, הטובה לטפל בזה, זה להצהיר שאני לא אוהב את זה, אני לא צריכים לשים שקל, שזה גם אומר מה יקרה לאכיפה אחר כך אם הדבר הזה יעבור, ואני יכול לעשות וי על מצפוני, טיפלתי בתופעה. עכשיו, בעיניי זה הבעיה הכי, אני אגיד ככה, הטרגדיה הגדולה של הצעת החוק הזאת תהיה, לדעתי, אם היא תהפוך לחוק. כי כל זמן שהיא הצעת חוק, והיא כבר די הרבה שנים הצעת חוק, היא מצוינת. רחל גרשוני צודקת, כי הצעת חוק היא מצוינת, היא מעודדת דיון מאוד מאוד מעניין, וגורמת לתהליכים חברתיים, לא רק היא, אבל היא גורמת לדברים מעניינים, היא גורמת אפילו רשימה. היא מקדמת את הדיון על התופעה, היא מקדמת התייחסות חברתית לעוד אחת מהחצרות החברתיות שיש לנו, שאנשים חיים שם במרחבים של הישרדות ואנחנו הרבה פעמים לא חושבים עליהם. היא מדגישה מאוד את החלקים המאוד מכוערים והאלימים של התופעה, ואגב, זנות של קטינים ואלימות כנגד נשים בזנות זה דברים שאסורים גם היום, והעונש שלהם הוא הרבה יותר גבוה מ6 חודשי מאסר, הם פשוט לא נאכפים, אבל זה לא שהיום הדברים האלה מותרים, אבל היא כן מדגישה את החלקים הכיעורים האלה של התופעה, היא מתחילה להפנות תקציבים לרווחה, שדרך גם עמותות שקמות, וכן לאט לאט יש תהליך של הבנה שצריך להשקיע במונחים של רווחה באנשים בזנות. מכיוון אחר לגמרי ונורא מעניין, היא מביאה לחיזוק והתאגדות של נשים שעוסקות בזנות. היום כשנכנסתי, רצה הגורל, שמי שהתיישבתי לידה זו הייתה היועצת המשפטית של העמותה להסדרת הזנות, עמותה שהוקמה לפני שנה, שבאה מתוך קולות של נשים שמתנגדות לזנות, שמתנגדות להצעת החוק, ויוצרות איזה סוג של התאגדות, לדעתי, לא אגיד פעם ראשונה, לא תקיעה בהיסטוריה, אבל בוודאי משהו שלא היה לפני 4 או 5 שנים שהתחילו את הדיונים. אני מקווה, יש עוד דברים שהיא יכולה להוביל, יש דברים שהסנגוריה הציבורית גם מתעסקת איתה, מקווה שיוקמו תוכניות למנוע גלישה לזנות, כי אחת הבעיות הגדולות בארץ זה עניין של היעדר מסגרות לקטינות שמנותקות, שבהן מסגרות הן לאט לאט גולשות לרחוב, וזה נראה לי מקום שהרבה יותר קל ליצור התערבות חברתית אפקטיבית ולמנוע את זה. ולכן באופן פרדוקסלי נדמה לי שכל הדברים האלה שהם בוודאי חשובים, כי העמדה, ואני אגיד את זה גם העמדה של הסנגוריה והעמדה של כל הגורמים הממשלתיים היא לא שמענו על הזנות ולא אכפת לנו, אלא עמדה שאומרת יש כאן בעיה חברתית אמיתית, אבל הפתרונות האלה הם לא במונחים של הפללה, להפך, מונחים של הפללה הם כאילו הפתרון הזול והלא נכון של הדבר הזה.
ולכן הקושי, ובזה אני אסיים, זה שלפעמים הדברים מקבלים תאוצה משלהם, ואז מרוב הרצון לדבר על הצעת החוק היא עלולה במקרה גם לחקק ולהפסיק את כל העושר הזה, אבל זה ההסתכלות שלי.